כשהלב בוכה רק אלוהים שומע. הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע. בתפילה קטנה חותכת הדממה, שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דימה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. שמע ישראל עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוחר אנחנו נמצאים כאן הערב בגלל אישה אחת, בגלל נשים וגברים, עשרות, מאות או אלפים שנתנו את נפשם בגלל מערכת מסואבת, מערכת משפט ורווחה אשר אינה יודעת שובע מבצע כסף. מערכת אשר נותנת יד לחטיפת ילדים וסחר בבני אדם. אנחנו כאן הערב מכיוון שעוד אישה נטלה את חייה בגלל שעובדות סוציאליות משחקות באלוהים. עובדות סוציאליות ופקידות סעד אשר אצבעם קלה על ההדק בהוצאת ילדים מבתיהם ותלישת מזרועות הוריהם האהובים. עובדות סוציאליות, אנחנו מנסים להבין למה ומסרבים להאמין כי הדבר נובע מבצע כסף, אך כך הדבר. ילדינו נמכרים כסחורה למוסדות המופרטים. נדיה, זיכרונה לברכה, היא אחת מתוך אלפים אשר נתנו את חייהם בגלל עניין זה. לפי מה שהצלחנו להבין, ילדתה נתלשה מזרועותיה לפני כחודש והוא עברה לפנימיה. בסוף השבוע שעבר הגיעה הילדה לביקור, ולאחר שחזרה, על פי השמועה, עובדת סוציאלית טרחה לשלוח לנדיה, זיכרונה לברכה, מכתב האומר כי היא לא מתכוננת להחזיר לה את הילדה מכיוון שהיא אימא רעה. יש לנו דרך אגב את המכתב הזה, המכתב הזה בידיים שלנו, מכתב ששלחה עובדת סוציאלית, הרווחה בכלל, לנדיה זיכרונה לברכה. והמכתב הזה בחלקו, מה שאנחנו מותר לנו לפרסם, אנחנו נפרסם, רק שתדעו כולכם, במכתב כתוב במפורש עלילות מפה עד להורדה החדשה, שהיא אימא מכה, שאין לה אוכל במקרר, ואנחנו יודעים שברגעים אלה המקרר שלה מלא עדיין, שהיא מכה את הילדה שלה, שהיא צורכת סמים, אלוהים יודע מה עוד כתבו שם. אנחנו נפרסם את המכתב הזה השבוע. מי שם את העובדות הסוציאליות לשופט, למושבעים, למוציא לאור ולמוציא להורג? מי נותן להם את הכוחות האלה? אנחנו אלה שנותנים להם את הכוחות האלה, כי אנחנו שותקים, אנחנו לא פותחים את הפה, ומה שאנחנו עושים בפייסבוק והפגנות זה לא מספיק, אנחנו צריכים לעשות יותר. ואני עומד פה לפניכם היום ואני מתחייב בפניכם, אנחנו נעשה יותר, המאבק שלנו רק מתגבר מדי יום. השמועה אמרה שנדיה זיכרונה לברכה לא הייתה יהודייה. שמועות מתגלגלות מהר מאוד, אנשים מפיצים שמועות, אנשים זדוניים. אז קודם כל, אני באופן אישי לא ניזון משמועות, והלכנו ובדקנו, ואדון הנכבד פה בדק, ומצאו תעודת לידה שלה, והיא יהודייה, כשרה למהדרין. המשפחה, דה משפחה שלה, זה משפחת קושניר. אף אחד לא יכול להגיד שמשפחת קושניר שהגיעה מאוקראינה היא לא יהודייה. גם אילו השמועה הייתה נכונה, אני רוצה לספר לכם משהו קטן על עצמי.
אני בשלב זה בחיי אדם שהתרחק קצת מהדת, אבל עמוק בפנים אני מקווה שעדיין יש אלוהים והוא רואה ושומע אותנו. ואם יש אלוהים, הוא יצר את האדם בצלמו, שחור או לבן, חרדי או חילוני, נוצרי, יהודי, מוסלמי, זה לא משנה. שימו לב שבכל מקום בעולם, בכל דת כמעט, מאמינים בסופו של דבר באמת אחת ומוחלטת, שיש אלוהים אחד. ואם יש אלוהים אחד, אז כולנו ילדיו. ואם כולנו ילדיו, אז תפילה לאחד בהחלט מתאימה גם לאחר. הדלקנו קודם נרות נשמה, אז משהו קטן לנרות נשמה. מרגע שיצר את האור, נחשב הוא בעיני הבורא לדבר טוב. כך בבראשית א' פסוק ד', וירא אלוהים את האור כי טוב. בספר משלי ו' כף ג' נכתב, כי נר מצווה ותורה אור. ולפיכך נתפסת התורה כמשכן האור. בהמשך נכתב במשלי כף ז', נר אדוני נשמת אדם. ואולי כאן מתואר לראשונה הדימוי החזק בנשמת האדם ושלהב את הנר. אנו מדליקים נר נשמה זה. לעילוי נשמת נדיה, אליוכין, בת ולנטינה, תהי נשמתה הצרורה בצרור החיים. אנחנו עכשיו נעשה תפילת השכבה לעילוי נשמתה אל הבורא. קדיש. התגדל והתקדש מרבה. אמן. בעלמה דיברה קורתה, וידמית מלכותה, וישמח פורקנה, ויקרב משיחה. אמן. בחיי חום, ממכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, וימרו אמן. אמן. אמן יש מרבה מברך לעלם. אמן יש מרבה מברך לעלם, ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתפואר ויתרומם. ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה ברכו. אמן. לילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה במרוא אמן. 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 יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושבה, וישועה ונחמה, ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה. ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל, במרוא אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל. וימרו אמן. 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 כולנו מחבקים אותך, אוהד. ממש. תפילת השכבה. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה. שקר החן והבל היופי, אשר יראה אדוני. היא תתהלל, תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערי מעשיה. המרחם על כל פירותיו, הוא יחום ויחמול, וירחם על נפש, רוח ונשמה של הנפטרת בשם טוב מן העולם. נדיה בת ולנטינה. רוח אדוני תליכנה בגן עדן, היא וכל בנות ישראל השוכבות עמה, בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. טוב, יש עוד פרקי תהילים שכאמור אנחנו לא בדיוק יודעים מה מותר, מה אסור, לפני קבורה, אחרי קבורה. לכן אני רוצה להגיד לכם שבדרך כלל לא מקובל
מקומות מהסוג הזה לשים מוזיקה, אבל אני באמת, אתם יודעים שלפעמים מוזיקה אפשר לבטא דרכה הרבה דברים שאי אפשר במילים. אז אני ברשותכם רוצים לשים לזכרה איזשהו משהו קטן. נדיה בת ולנטינה.
נשמת הצורה בצורה חיים. תודה, תודה, איך אמרה שלי? לא, מאמי, לא, אני מזדהה. לא, אמרתי עכשיו. אני נקרעת בפנים, אני לא יכולה. לא הכרתי אף אחד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. אישה שלא הייתה לה את האפשרות להתמודד עם מה שקרה. ברשותכם, רגע, אני אמשיך בברכות רק לעילוי נשמתה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה, לעילוי נשמתה של נדיה בת ולנטינה. פותח את ידיך ומשביע לכולכי רצון, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, לעילוי נשמתה של נדיה בת ולנטינה. תשמעו חברים, נדיה עשתה מעשה מכיוון שהיא לא יכלה להתמודד עם הפשע הנתעב הזה של חטיפת ילדתה. בצער רב ובלב דואב אני אומר את זה. אני מקווה מאוד שהילדה לא תתגלגל בין המוסדות. אני מקווה מאוד שהיא קיבלה, ולפי מה שאני רואה פה לידי, היא קיבלה ערכים וחינוך על מנת לא להידרדר מוסרית. אני רוצה לנצל את המקום והזמן כדי להעביר מסר לכל אותם אבות ואימהות אשר נמצאים במצב שחטפו גם להם את הילדים וגם לאלו שיחטפו להם את הילדים בעתיד, כי זה ימשיך לקרות כל עוד אנחנו לא נעצור את זה, ואנחנו עובדים לעצור את זה. הם ימשיכו לחטוף ולסחור בילדים. אני רוצה להגיד לכם משהו, במידה ואתם פוגעים בעצמכם, קודם כל המערכת ניצחה אתכם. שנית, אין מי שיגן על הילדים שלכם מציפורני הרווחה. מה אתם חושבים שיהיה בגורלם לאחר שתנטשו אותם? אני קורא לכם להפסיק עם נטילת החיים שלכם, כי הילדים שלנו זקוקים לנו. הם סומכים עלינו שנבוא לחלץ אותם ולהציל אותם. אז די עם זה. מעבר לכך, אני מאשים את חברת קדישא ורבנות ישראל בהלנת המת. הם טענו עד עכשיו כי איננה יהודייה, אך מאידך, כמו שאמרנו, יש תעודת לידה שלה. אני מאשים את הרווחה בפשעים כנגד האנושות ובסחר בילדים. אני מאשים את שר הרווחה מאיר כהן ואת כל שרי הרווחה מיום הקמת המדינה, מפרשת חטיפת ילדי תימן ועד עצם היום הזה, מאשים אותם בפשעים כנגד האנושות. אף אחד מהם אינו חף מפשע, מכיוון שכולם ידעו. אני מאשים את מנכ״ל הרווחה, יוסי סילמן, אשר יודע על הפשעים האלו ומעלים עין, ובכך נותן יד לזה. במקום לטפל במקרים ולעזור, הוא מסתובב ומחפש איך לעשות הפרד ומשול בין הקבוצות אשר נאבקות להפסקת הפרדת ילדים מהוריהם. אני מאשים את דובר הרווחה דוד גולן, אשר נתן תגובה המבזה אותו ואת כל המערכת שהוא דובר עבורה. התגובה פורסמה באינטרנט ובתגובה
לעזרתו של דובר הרווחה. זה היה ביזיון מוחלט. אני מאשים את מערכת המשפט אשר שופטיה אם מפאת חוסר זמן, אם מפאת רשעות, אם מפאת נקמה אישית או בגלל שהם פשוט מכרים ותיקים של העובדות הסוציאליות, משמשים כחותמת גומי ומקבלים בצורה עיוורת. ומבלי לרדת לשורש העניין, את כל התסקירים וביניהם גם שקריים של עובדות סוציאליות. מאידך, אני רוצה לציין כי אין אנו מגנים כל עובדת סוציאלית באשר היא. ישנן עובדות שאכן נותנות את הלב והנשמה, ואני פונה אליהן דווקא וקורא להן לפתוח את העיניים. נכון שקשה להתפרנס היום, נכון שצריך לשמור על מקומות העבודה שלכן, אבל גם במחיר חיי ילדים, גם במחיר חיי הורים, תסתכלו מסביב, תנסו לשים לב בין מה שמספרים לכם לבין האמת, כי אלו שתי דברים שונים לגמרי. בנימה אישית, אנחנו מספר לא קטן של הורים. אנחנו מספר לא קטן של הורים. אמהות ואבות אשר סובלים את סבל הרווחה, וגם סתם פעילים חברתיים. אשר לקחו על עצמם את הרצון לנסות לשנות את המעוות. זאב בודד אל מול מערכת מפלצתית כזו אינו מסוגל להתמודד. אבל אנחנו מתאחדים, מתעצמים, אנחנו נהיים קבוצה גדולה. נהיים קבוצה גדולה ורצינית, שביחד יהיה לנו את הכוח. אנחנו נהיים קבוצה גדולה ורצינית שביחד יהיה לנו את הכוח להמשיך ולהיאבק עד ליום הצדק שבו אנחנו ננצח. נמצא איתנו כרגע, נמצאים איתנו חברים יקרים, אסתר מנחם המתנחלת ומגן דהרי מקבוצת לאהוב, אשר כל מה שהם עושים זה להסתובב ולעזור לאנשים ולתמוך בהם, בדיוק כמו שאנחנו ניסינו לעשות פה היום. במשך שנים מגן היקר נותן, תורם ועושה למען האחר, וכל זה בנתינת חינם ובאהבת חינם. מעולם הוא לא ציפה לדבר בתמורה. בין השאר מנסה המגן היקר לאחד את העם, לאחד את הקבוצות אשר לוחמות למען צדק ושוויון לקבוצה אחת גדולה, שתנצח את השיטה ואת המערכת ותבנה לילדינו עתיד טוב יותר. אני ברשותכם ארצה לתת לאדון הנכבד כמה מילים, הוא רוצה להגיד. בלי זה, בסדר. לא, שיהיה עם זה, בסדר. שיהיה עם רמקול.